אנחנו יודעים להפוך את זה לזה. אנחנו לוקחים שאריות מזון, כמו העצם של העוף, קליפה של הבננה, הסלט שלא אכלנו, כולל כל הקרטונים, עם הפיצה, עם הרוטב, הכל ביחד. אנחנו הופכים אותם לחומר אחד. החומר הזה, UBQ, הוא כולו עשוי מזבל. השפעה ביתית שלנו, ואנשים לא יודעים, אבל רובה ילך למדמנות. מדמנות זה בורות ענקיים, איפה שזורקים את כל ההשפעה, והבעיה של הבורות האלה זה שנוצרים גזים מאוד רעילים, מעבר לזה שהם גם תופסים שטח, שמריחים, משתשטפים תת-קרקעיים שמגיעים לכל מקום, ולכן מדמנות הם מטרד סביבתי עצום. אבל הבעיה האמיתית של ההשפעה זה שאלה היו חומרים יקרים, וברגע אחד, כשנפלו לפח, הם הפכו לזבל. מה ש-UBQ ניסה לעשות זה לקחת את העושר הזה, את האוצר הזה, ולהחזיר אותו לחיים. אנחנו לוקחים את כל הזבל הביתי. במקום שזה ילך למטמנה, אנחנו שמים את זה בתהליך הייחודי שלנו, ומייצרים בעצם חומר חדש לגמרי, שיכול להחליף את הפלסטיק רגיל שזה על בסיס נפט. יש לנו מפעל בקיבוץ אלים בדרום, בעצם מסעיות של השפעה שיהיו בדרך להטמנה, מביאים את אותו ההשפעה ושופכים אותה אצלנו ברצפת הייצור. מיד עם זה, נביא אותם לריאקציה הייחודית שלנו, להפוך את כל החומרים האלה ל-UBQ. וזה בדיוק מה שנקרא כלכלה מעגלית, שאתה יכול לקחת חומרים ולהחזיר אותם לחיים פעם אחר פעם. כשאני מספרת לאנשים על מה זה UBQ, הדבר הראשון הם אומרים, מה, אני לא מאמין, לא יכול להיות, באמת הופכים זבל למשהו שימושי. כמובן שאחרי שאתה מסביר את זה, אחרי שתי דקות הם אומרים, וואלה, נכון, איך חשבתם על זה? לאט לאט מבינים שזה פתרון אמיתי, ושזה לא סתם סיפור שאנחנו מספרים. מהיום הראשון שפתחנו את החברה, בחנו את האפשרות לעבוד עם רשות החדשנות ונתנו לנו את התמיכה. בעולם יש הוקרה מאוד גדולה לרשות החדשנות. עצם זה שחברה מקבלת תמיכה נותן לגיטימציה עצומה לטכנולוגיה, ובשבילנו זה הפך להיות נכס שלא חשבנו עד כמה זה יהיה חשוב. והפכנו את הרעיון הבלתי נתפס הזה למציאות, וכל זה באמת בגלל שבישראל יש יכולת בלתי רגילה של תעוזה, יצירתיות, מדע, ואנחנו היום מפריחים את השממה של המדבר של ישראל, שם מקיבוץ האלים. אנחנו עשינו קפיצות מטורפות עם חברות הכי גדולות בעולם. אנחנו עובדים עם מרסדיס בנז, עם פפסי, אנחנו עובדים עם מקדונלדס. הרעיון של UBQ זה להקים מפעלים בעצם כמעט בכל מדינה בעולם, כדי שההשפעה תהפוך לחומר גלם, לתעשיות המקומיות. ככה אנחנו ניתן מענה לבעיה של כל אחד מאיתנו. החזון הוא עולם ללא פסולת. זה לא רק סתם סיסמה, אני רואה איך אנחנו באמת מיישמים את זה כל יום. סליחה, אפשר לפנות את הזבל? לא זבל, חומר גלם.